מה קורה חברים? כאן רימי וברוכים הבאים לסרטון חדש של משהו עם לקי בלוק. אל תאשימו אותי, כמו שאמרתי, אני לא קורא אנגלית. מה זה? אוקיי. כן, אני קצת מסונן, אבל זה לא יעצור אותי מלעשות סרטון. למה כל הזמן יש מוזיקה וכל הזמן אני משתיק את זה מחדש? כל הזמן. מה זה? לא אפשר. הנה אני. את הקרחת שלי קשה לפספס, מסתבר. אני לא עושה ג'אמפ. אני כן עושה ג'אמפ. אני אור הפארמר. אני אור הפארמר. עולה, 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 עולה. טריפי טרופי, ביגלה. עולה, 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 עולה. טריפי טרופי, זה לא כשר. רוצה שאני אשדרג את זה? אני לא אשדרג כל כך הרבה טריפי. שנייה, אוקיי. אתה חייב לי. שנייה. מאוד מקווה שלא שמעו את זה. חייב להיות מהיר. אני הייתי די מהיר, נכון? תודו. מה זה? אוקיי, זה יהיה שימושי. אבל איך אני שובר את הלאקי בלוקים האלה? אוקיי, אני צריך גם כוח. כפול 2 ספיד, זה ה-VIP. אין משהו כזה. עכשיו שיעלה לבד. זה ריבר. יש לי עוד הרבה. אוי. אין לי רוב אני רואה את הסוף נראה לי שאני רואה את הסוף. I see the end. I do not see the end. This is the end for me. אני אור הפארמר, אני בכלל לא מסתכל. באמת לא הסתכלתי. זה לא נותן לי להסתכל. בסה. זוז מפה. אוקיי, אני עכשיו יכול לפנות את הדבר הבא. וואו. אני אהבתי. אני בהחלט אוהב את המשחק הזה. מה זה? זה ממש עוזר לי הדבר הזה. איך אני שמח שיש את הדברים האלה באמת.
אין מאושר ממני. תאמינו או לא, אולי זה יהיה הסרטון הראשון שלי עם עריכה. אז אל תצפו להרבה. רוצה לתת לי משהו. מה זה? ייי! לא, זה לבל 22. בסדר. עדיין טוב. אוקיי, נראה לי שזה מספיק לדבר הבא. שקט! שקט! לא. אוקיי, זה לא מספיק. בסדר. שנייה אחת. כן, כמו שאמרתי, אני די חולה. אוקיי. אני מסוגל לטפס על זה. אני מטפס שרים מקצועי במציאות. לא, באמת אני מטפס שרים. אומייגאד! מסתבר שזה אשכרה עוזר. 70 כפול מזל. אני מתערב איתכם שאני אגיע לשם בסוף הסרטון, כמוהו. אז יש שם כפול 100, וזה כאילו העולם הבא. אני עדיין יכול להגיע לשם. היי, ביי. או, וואו. האנימציות מגניבות. זוזו. וואו. יש לי מיליון, איזה. טוב. זה. או, תודה. אני פח הזבל שלו כאילו? לא הבנתי כך. יש סל. אמור להיות. איפה החנות המחירות? זה כזה שופ. איפה חנות המחירות? איך אני משיג את זה? שימן. מה אני עושה? מה אני עושה? יש לי כזה, באמת. 3 שקלים. או דולרים. וואי. שקלים עלינו נופלים. ביי. אני הגעתי. אשכרה הגעתי. כאן משיגים את זה? שלישים. אם אני עושה סל, זה בשביל להגיד טוב. כן, אני יכול לעשות ריבר. 3 ריבר, למען האמת. אבל אני לא אעשה את זה.
ציפיתי שזה יהיה כזה קל. זה בכלל לא ציפיתי. היי. לא, אתם הפוכים. אתם הפוכים, לא אני. אני הפוך. עד שאני לא מגיע לארבעה כאלה, אני לא עוזב את המקום הזה. קיצר, אני אעשה טרנזישן מגניב. לא, אני לא אעשה טרנזישן מגניב. לא בא לי. גם כי אני לא יודע כל כך איך לעשות כזה דבר. זה לא הוגן. למה אנימציות כאלה מגניבות? כמה חמדון אני חייב לדעת. קודם אני חייב לקרוא משהו. נראה לי שכולנו יודעים על מה אני מדבר. על הסיקרט. זה לא סיקרט. בהחלט משהו. יודעת. זה הרבה יותר כבד. וואו. שאני קונה אותו אני בעולם אחר. דיום. קדימה. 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 קדימה או שאני עושה ג'אמפ. קדימה או שאני עושה ג'אמפ. אחד. מה זה מקרב אליי כל כך את המסך? סביר. יכול לחוץ על כפתור ריבר. באמת 40,000 מה? כוח? עשרים כאלה ואני מגיע ישר ל40,000 אפילו פחות. קדימה, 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 ריבר לא משנה. נעשה את זה, אבל בא לי משהו פי 1,000 יותר טוב, פי מיליון יותר טוב. זה יכול להיות הסוף שלי. יורא פארמר. איך המשחק יודע שאני מסתכל? איך? עוד דברים סבבה. לא. די אחי. טוב, אני אתן לך את זה. אמרתי, אני נותן לך את זה. כך. כך.
אפשר. I don't believe it. אני לא מאמין. כמה צריך בשביל הבא? מה? צריך אפיק. ברה ברה ברה. רגע, על הבקה, נכון. זה כל כך חובה. יואו, איזה מלך. נראה לי שעכשיו אני מתחרט על זה. אני שנייה חייב לשים את זה. רגע. כולה 200 מיליון, אני צריך 300, אחי. 300! אני נותן לזה קצת לעבור. נותן לכל הדברים האלה. הופה! סקיבדי. לא יודע למה אמרתי סקיבדי, אבל בסדר. איפה אני יכול לשדרג את זה? נראה שזה לא צריך כל כך שדרוג. הופה. אוקיי, יש לי מיליון. מיליון זה לא הרבה. נראה לי. רגע, אם אני קופץ משם, יהיה לי כפול 1,500 מזל? אם כן, זה פסיכי. קדימה, קדימה, קדימה. רק עוד 10%. אני לא מוותר. לא מוותר. אמרתם? אני מוותר. בסדר, 1000x, סבבה. חטתי עליו. כאן. טוב, אני נותן לו את זה רק כי הוא מלך. רק כי הוא מלך. אני לא יכול לתת. שכחתי. לא, אני יכול לתת. לא, אני לא יכול לתת. תשחק יותר מיום בשביל דבר. טוב, נראה לי שאני מוכר אותם. ובאמת כל מה שעושה יותר מ-1000. יאללה ביי. כן. יאללה ביי. לא, שנייה. תן לי רק לאסוף את הכסף. עכשיו יאללה ביי. פרפקט. זה מה שיש לי לומר. לא, זה באמת מה שיש לי לומר. קאצ'יקה, קאצ'יקה, למה קרינג'? למה הוא היה חייב? הוא כאילו... לא... אני אצטער. אני לא יכול לתת לך את זה. אני אגדיר לך את זה לא... אני מאוד רוצה לתת לך את זה, אבל אני לא יכול. זה נשמע מוזר. בסדר. תחשבו עליי מה שאתם תחשבו. נולדתי להיות מוזר, אוקיי? אמרתי את זה.
זה פסיכי. אבל גם להשמיץ. יש יותר. כן. ריברט. אמרתי ריברט. מה נהיה? אולי כן יעשה. לא יודעת אם חסר לי כל כך, אבל שיהיה. היי. לא. זוז. אם אני הייתי יכול לתת לך, תאמין לי, לא. אני אמכור את זה. אם כבר מדברים על למכור, יהי זכרם ברוך. אתם ממש לא עזרתם לי עכשיו, אבל שאתם כן עזרתם לי בהתחלה. השגתי את הלג'נדרי מיפיקל, זהו, הוא נתן לי את זה. אם הוא היה מתחרט על זה, הוא לא נותן לי. הוא מתחרט על זה מאוחר מדי. אני לא יכול לתת לך. אגב, תגידו לי בתגובות אם אתם אשכרה שומעים אותי טוב. כי בחלק מהסרטונים אני לא יכול להישמע טוב. יש בעיה כלשהי במיקרופון שלי. שזה מספיק ריברט. שתי מיפיס. אוקיי, אני צריך בריינרוט סיקרט. ככה אתה? כך תקבל. זה לא איבנט. אני הייתי בטוחה שזה איבנט. מה אומר לך? סער. מה נראה לכם? אפקטיב. זה היה מוזר. שהבין אותי, רוב סיכויים שלא הבנתם אותי. צריך 200? לא. אני לא עושה את זה מיליון פעמים. לא מיליון. 10 פעמים? טוב. מה שאני כן מוכן לעשות זה להתאמן עוד טיפה. שאני שכבר יוכל לעשות את זה בשלווה את 10 פעמים. זה קאט מגניב
אם זה לא עבד, תרשמו לי בתגובות. חזרנו. אוקיי, לא הייתי צריך לעשות כל כך יותר קאט, כי זה לקח 10 שניות, אבל בסדר. סל! סל! קלעתי סל! קצת מוזר, אבל בסדר. כי שוב, אני די חולה. מה? מה קורה פה עכשיו? צל. ב-60 צריך רק עוד 40, כאילו עוד פעמיים, ולעשות את זה פרפקציונלי. סל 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 סל. מה אני אעשה פרק 2? זה לא יהיה סתם ככה אומלל. טוב, עד כאן להיום, אני מאוד מקווה שנהנתם. עד פעם הבאה.